פרשת בהר ובחוקותיי. פרשת בהר היא מתחילה לנו עם המצווה של היובל. מצוות היובל. וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור. המצווה של היובל ניתנה בהר סיני. כאן מגיע הביטוי, מה העניין שמיטה אצל הר סיני? מה הפרשה הזו פתאום פרשת בהר בהר סיני? טוב. אבל המצווה הזו נאמרה בהר סיני. תזכרו את זה, אנחנו נפגוש את זה בהמשך. כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, חולי, וספרת לך שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים, והיו לך ימי שבע שבתות השנים, 49 שנה. המצווה של היובל זה 7 פעמים 7, לספור מחזוריות של 7 שמיטות, 7 ועוד 7 ועוד 7 ועוד 7. זה ממש מקביל למצווה של ספירת העומר. וספירת העומר, וספרתם לכם אחורת השבת, מיום אביכם את עומר התנופה, 7 שבתות תמימות תהיינה. עד עם אחורת השבת השביעית. סופרים 7 פעמים 7. 7 ו7, ממש מקביל. בשנת היובל כתוב, ועברת שופר תרועה בחודש השביעי בעשור לחודש. ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארצכם. בשנת היובל, ה-49 מסתיימות בתקיעת שופר. אנחנו יודעים שספירת העומר, זה היה ספירה מיציאת מצרים עד למתן תורה. מתן תורה, מה כתוב שם? ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר, וקול שופר חזק מאוד, ויחרד קולם אשר המחנה, ויהי קול השופר הולך וחזק, שידבר והאלוקים יעננו בקול. מתן תורה מתלווה בשופר. אנחנו בראש השנה תוקעים בשופר ואנחנו רואים פסוקים, פסוקי השופרות, חלק מהם זה הפסוקים של מתן תורה. אז יובל מסתיים ביום בשנה ה-50, תקיעת שופר. ספירת העומר מסתיימת במתן תורה, שזה שופר. בשנת היובל, השנת היובל יש לה עבודות הקרקע אסורות כמו בשנת השמיטה, אותו דבר. אבל יש עוד משהו בשנת היובל. וקידשתם את שנת ה-50 שנה, וקראתם דרור בארץ לכל יושביה. יובל היא תהיה לכם, ושבתם איש אל אחוזתו, ואיש אל משפחתו תשובו. בשנת היובל יש לנו וקראתם דרור בארץ. שחרור. אנשים חוזרים למשפחות שלהם, זה עבדים עבריים. עבדים עבריים מגיע שנת היובל, עבד עברי שנרצה ועובד עד היובל, משתחרר חזרה הביתה. כל הקרקעות שנמכרו בזמן שעם ישראל היה יושב על אדמתו, שבטים, אנשים מכרו קרקעות וקנו, מכרו. שנת היובל הכל חוזר, הקרקעות מסתדרות בחזרה. כל דבר חוזר אל המקום שמנו בה. שנת היובל זה שנת דרור. חופש, הכל חוזר בחזרה למקום הראשון שלו. על מתן תורה אנחנו רוצים, שקיבלנו שם את הלוחות, עשרת הדברים. והלוחות מעשה אלוקים המה, והמכתב, מכתב אלוקים חרוט על הלוחות. פרקי אבות, אמר רבי יהושע בן לוי, אל תקרי חרוט אל החירות, שאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. זאת אומרת, מתן תורה, כשמקבלים את התורה, יש חירות. אז יהיה לנו פה ממש הקבלה בין מצוות השמיטה, היובל יותר מדויק, לבין ספירת העומר. זה 7 שבתות תמימות תהיינה, וספרת לך 7 שבתות שנים 7 שנים 7 פעמים. 7 ו7. בשנת ה-50, תוקעים בשופר, וקראתם, כן, תוקעים בשופר. ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארציכם. גם בסוף ספירת העומר קיבלו את התורה, התורה ניתנה בכל שופר. כל שופר חזק מאוד. שנת היובל מתאפיינת בחירות, וגם מתן תורה, הרעיון שלו זה אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. כל השאר זה עבדים. הדיבר הראשון, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, אני הוצאתי אתכם מעבדות, ועכשיו אתם מה? עכשיו אתם בני חורין. אז יש לנו כאן שתי מצוות של ספירה, וספרת לך, וזה ממש מצוות ספירה, גם ביובל. בזמן שבית המקדש היה קיים, זה מחלוקת אם היה יובל בבית שני או לא, אבל בבית ראשון היה לנו יובל ודאי לפי כל הדעות, אז בשנת היובל, אז בשנים שנהג בהם היובל, אז היה מצווה על הסנהדרין, זה לא מצווה על כל אחד ואחד, זה מצווה על הסנהדרין, שכל שנה היו סופרים, היו סופרים בספירה.
כן? אם היום אנחנו 9 או 30 יום, שהם 5 שבועות ו-4 ימים לעומר, אז בזמנם, כן, בשנת 39 ליובל, אז היו הסנהדרין מונים, והיה מצווה, היו מונים. היום 9 או 30 שנה, שהם 5 שמיטות ו-4 שנים ליובל. ממש מצוות ספירה, וספרת לך אותו מצווה, מצוות ספירה. זה עד כדי כך שהגמרא שואלת, אולי גם בספירת העומר זה לא מצווה על כל אחד לספור, אולי זה מצוות ספירת העומר זה גם על הסנהדרין, כמו ביובל, שהסנהדרין סופר, לא כל יהודי סופר. אבל זה ממש מקביל, הגמרא ממש מקבילה אחד לשני. אז יש שתי מצוות של ספירה. ספירה, מהמובן שלה, המושג מספר. מספר זה בעצם מערכת יחסים. דיברנו על זה בשבועות האחרונים, דיברנו על מכמה פנים של הדבר הזה, אבל העולם שלנו, כמו שהוא נקלט לנו בעיניים, הדרך היחידה להבין אותו זה על ידי מספרים. כן, בטח קרה לכם שפגשתם מישהו, אומר לכם, וואי, הייתי נגיד, בשיעור היה מלא אנשים. מה זה מלא? מה זה מלא? כמה זה? אין לנו שום דרך להבין מה זה מלא, בלי שתגיד, היו 50, 60, 30, 10, 8, מספר. המספר נותן נקודות ייחוס, נותן לנו להבין את המציאות. ומה זה ענק? ענק, מה זה ענק? זה מילה שהיא לא מחזיקה כלום בתוכה. לא, הוא לא קטן, זה גדול, זה לא קטן. תגיד לי מה זה קטן, אני יודע מה זה גדול, אבל כשאתה אומר לי קטן, גדול, אני יודע מה זה קטן, מה זה גדול. אבל כשאתה אומר לי, לא, זה קצת. מה זה קצת? 2, 5, 6. כל התפיסה של המרחב, של זמן, זה היה לפני מלא זמן. מה זה הזמן? כמה זמן? 2, 5 שנים, 30 שנה, 200 שנה, 1,000 שנה. אתה אומר, מספרים. אי אפשר להבין את המציאות, מה שאנחנו רואים בלי מספרים. המספרים הם תוחמים דברים. יש מספר, הוא תוחם. אחר כך תיתן לו תואר. יש לי 1,000 שקל. זה מלא כסף. זה קצת כסף. קצת, מלא, לא אומר כלום. יש לך 1,000 שקל. זה ברור. מספר, כן, מכאן השורש סיפור. מה זה סיפור? כל דבר שקורה, יש לו בעצם תיאור מה שקרה כאן. הסיפור מספר את מה שקרה. זה היה ככה, וזה היה ככה. זה תוחם את זה. הסיפור הוא כמו לספור, כמו לספור רק לא במספרים, לספר. הסיפור והמספר, ומכאן מגיע ספר. יש את כן, הרי הספר, מה שנקרא, הרי הגבול. לגבול של המדינה, הערים שעל הגבול, יש גבול. עכשיו זה הרי הספר. פה מגיע הביטוי הזה, עיר ספר. בקיצור, המספרים, זה נקודות ייחוס, להבין את הבריאה, וזה תוחם, זה מסביר לי, זה ככה. כן, כל מה שהתפיסה שלנו, בגדול, המוח שלנו קולט המציאות בשני רבדים, במרחב ובזמן. מה אני רואה מול העיניים, לכל המרחב שהוא מתפרס, וממתי ועד מתי. ככה אנחנו קולטים את המציאות. כדי להגדיר מרחב וזמן, אתה חייב להשתמש במספרים. בלי מספרים זה עולם שהוא, אין מה לעשות איתו. אפשר להעביר שום אינפורמציה, אפשר לדעת שום דבר, כלום. זה העולם שכמו שאנחנו רואים אותו, מספר. מספר באמת, כמו הרבה שורשים בלשון הקודש, מונח בו הדבר וגם היפוכו. וזה תמיד כך. למשל, יש לנו מספר, השורש, ספר, סמך, פי וריש, מופיע לנו במתן תורה. איפה מגיע שם שורש ספר? והיראו את אלוקי ישראל, ותחת רגליו, כמעשה לבנת הספיר. וכעצם השמיים לתואר. בסוף פרשה משפטים, אם אני לא טועה זה כתוב. מה זה ספיר? ספיר גזרתה, מה זה ספיר? אצל המקובלים יש מה שנקרא 10 ספירות. ספירות. קטר, חוכמה, דעת, בינה, דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. ספירות, מה זה ספירות? שסופרים אותם? זה לא מלשון לספור, איזה מלשון ספירי. זה
בריות ספיריות. מה זה ספיריות? הכוונה היא שהן לא חומריות. דבר שהוא גשמי, העולם הזה, זה עולם של מידה. רחבה מארץ מידה. לארץ יש מידה, מידות, זמן ומרחב, זה מדיד. אבל דברים שהם לא ארץ, דברים שהם רוחניים, אין להם גודל. אין להם גודל. הם אינסופיים. שקופים. ספיר הכוונה היא כמו שקוף. כל דבר שהוא חומרי, אור לא יכול לעבור דרכו. לכן הוא מטיל צל. מה זה הצל? יש לי אור, האור נעצר בעצם ולא עובר הלאה. אבל האור עובר מהצדדים שלו. מה שיוצר לי מול הדבר הזה, מקום חשוך, צל. דבר שהוא, כן, אז דבר חומרי, הוא עוצר את האור, עוצר אותו. אם זה שקוף, האור עובר דרכו. הוא לא מגביל. אז ספר זה בעצם דבר שמגביל. באותו שורש יש את הדבר בהיפוכו. יש דבר שהוא לא ספיר, הוא ספיר. ברור? וזה השם ספיר. מה זה ספיר? בלי גבולות. זה משהו... זה ספיר. ספירי. ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר. אבל מספרים זה דבר שהוא תוחם. נותן מידה. רחבה מארץ מידה. יש דבר בתוך העולם שלנו שהוא לא נספר. לא שייך לייחס אותו. לא שייך. למשל, אני מדבר על לא משל, אני מדבר על מושג שנקרא אני. כל אחד מאיתנו, יש לו את האני שלו. אי אפשר להגיד, לספור אני פעמיים, פעמיים אני. אין דבר כזה. שימו לב שבלשון הקודש, המילה אדם, אין לה צורת ריבוי. לא אומרים אדמים. כשרוצים להגיד הרבה אנשים אומרים בני אדם. אבל המילה אדם אין צורת ריבוי. מאותו מובן, למים אין צורת יחיד. אין מים אחד. מים זה רק רבים. אדם זה רק יחיד. וזה לא סתם. זה... אז מים זה לא הנושא שלנו עכשיו. אולי בסוף כאן ניגע בזה קצת. אבל האדם, אני, אני הוא לא נספר. אי אפשר... אני זה דבר שהוא לא מתייחס, לא מיוחס לשום דבר. הוא גדול מעל הכל. יש האני האמיתי, אומרים את זה בהושענות. אולי לפני כן אני אגיד משהו. יש אני ויש אנחנו. אני אומר שאני, אין אני פעמיים. למה? יש, אנחנו. אנחנו זה כולנו. זה הרבה אני, אחד ועוד אחד ועוד אחד, יוצר אנחנו. אני שיוצר אנחנו זה לא נכון. אנחנו שולל את האני. כשאנחנו לוקחים קבוצת אנשים ומקבצים אותם ביחד, אנחנו אומרים לכל אחד, תעזוב את מי שאתה, ותתבטל עכשיו לאיזשהו רעיון, איזשהו אידיאל, איזשהו משהו שכולנו ביחד נעמדים סביבו. ואז אנחנו אומרים, אנחנו קבוצת אנשים שעושה כך. אבל לצורך העניין הזה התכנסנו, הפכנו להיות ציבור לעניין מסוים. אבל כל אחד מאיתנו הוא עוד הרבה דברים חוץ מזה. זה דבר שהוא לא... הוא גדול. זה קצת נקודה שהיא עמוקה קצת. אני אנסה טיפה להגיד זה במילים אחרות, קצת תשתרגישו את זה. אדם שיש לו מספיק בגרות, יש לו נשמה שהיא מספיק עם תחושות בריאות, נכונות, הוא יכול לפעמים להרגיש שהעולם, כמה שהוא גדול, חונק אותו. האני הוא משהו... העולם קטן עלינו. כי האני שבתוך הבן אדם זה לא הבשר ודם, זה משהו שבפנים, הדבר ה... הוא גדול על זה. זה המושג אני. זה המושג אני. האלוקי נשמה שנתת בי תאוריי. זה משהו גדול, זה משהו רחב, זה משהו... אני. יש מושג בלשון הקודש שנקרא אחד, ויש מושג שנקרא יחיד. אחד זה לא יחיד.
אחד זה בעצם פרט אחד שלידו יכול להיות עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. זה אחד בתוך סדרה, זה קבוצה. יש תפוח אחד, לידו יש עוד תפוח ועוד תפוח, ועוד יש לי כמה ערימה של תפוחים. אבל יש מה שנקרא יחיד. אדם זה יצור שהוא לא אחד. אדם זה יצור שהוא יחיד. אין עוד אחד כמוהו בעולם. אני, אי אפשר לשכפל אותו, אי אפשר להכפיל אותו. לא נמצא לעולם, כן? כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. כל אחד עם הנשמה המיוחדת שלו, ענייניה, פרטיה, אין עוד משהו כזה. זה משהו שלא מצטרף לשום דבר. זה ייחודי. וזה אחד ויחיד. זה שני ביטויים. זה נכון שהיחיד הוא אחד. אבל אז תגיד אחד. למה אתה אומר יחיד? כי הוא מיוחד. הוא מיוחד, אין כמו. זה יחיד. זה יחיד. אז יש אחד ויש יחיד. אני זה יצור יחיד, יחידני. אין עוד כזה בעולם. כבני אדם, אז אנחנו אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. כאחדים אפשר לצרף אותם גם לציבור. עושים מניין, 10 אנשים, מניין. אבל אנחנו בעצם, זה 10 יחידנים. האדם נברא יחידי. ברור עולם ברא אדם אחד. כל הבריאה כולה זה זכר ונקבה. האדם נברא יצור אחד. אלוקים לקח את האדם הזה וחצה אותו לשניים, ואופ, נהיה זכר ונקבה. אבל בהתחלה זה היה יצור אחד. יצור אחד. לפיכך נברא האדם יחידי, בשבילי נברא העולם. כל העולם, איך אומרים, כמו שאני חווה את העולם, אין עוד אף אדם אחר בעולם שחווה אותו בכזאת צורה. העולם כמו שאני רואה אותו, זה עולם שאף אדם, מהאדם הראשון ועד שבוע המשיח, לא רואה את העולם ולא תופס אותו ולא מרגיש אותו ולא חש אותו, כמו שאני רואה. זה נכון, בחוש הראות שלי אני רואה, אם אני רואה 6-6 ומישהו עומד באותה פוזיציה, כמו שאני עומד, יראה אותו דבר. אבל איך הוא ירגיש עם הדבר הזה שהוא רואה, ואיך הוא יתרגם אותו, מה התחושה שלו תהיה כלפיו, זה משהו יחידני. בשבילי נברא העולם זה באמת ככה, אבל מה, יש עוד מלא אנשים, אני לא יחיד, נכון, יש עוד מלא אנשים, אבל אף אחד לא רואה את העולם כמו שאתה רואה אותו. העולם כמו שאתה רואה אותו זה עולם שנברא ספיישל בשבילך, אין עוד אחד שרואה את מה שאתה רואה. אין, מרגיש, חווה, חש מה שאתה חש. זה מאוד מתסכל כשאדם משתפים תחושות או של שמחה או של עצב או של לחץ והוא רוצה לשתף אנשים, תמיד הוא מרגיש בסוף, אבל לא מבינים אותי. אי אפשר להבין אדם. מפה מגיע אל תדון אדם עד שתגיע למקומו. הכוונה היא, אתה לא יכול להגיע למקומו של אדם, אתה יכול גם לדון אותו. אתה לא יכול לדעת. אתה יכול בערך להבין מה הוא עובר, אבל זה רק בערך. אבל אתם יודעים שלבערך אין שום ערך. זה רק בערך, זה לא... מה שהוא מרגיש חש חווה עם הכוחות הנפש המיוחדים שלו, זה משהו יחידני. זה אי אפשר לצר... זה משהו יחיד, זה לא אחד, זה יחיד, זה יחידני, מיוחד. זה האיש. זה האיש. הספיר הלא נספר, כן, הלא מספר, הספירי, זה היה מתן תורה. זה מאוד מעניין שבמתן תורה... כתוב על עם ישראל, ויחן שם ישראל כנגד ההר, כאיש אחד בלב אחד. ואומר רש"י על המקום, כולם היו כאיש אחד בלב אחד, אבל זה רק פעם אחת, מכאן והלאה לעולם יש מחלוקות. זאת אומרת, זה היה פעם אחת שלא היינו הרבה אחדים שיצרנו ציבור, שמורכב ממלא אני, שכל אני הוא ייחודי, אלא היה אני אחד גדול, ויחן שם ישראל כנגד ההר. זה מתן תורה. ואיכן שם ישראל כנגד ההר. פעם אחת, לא יהיה יותר, זה יבוא, בגאולה. עד אז, לא יכול להיות כמעט דבר כזה. תיאורטית זה. זה אני מיוחד, היה אני אחד קולקטיבי כזה, כולם היו אני. מה זה הדבר הזה? איך זה יכול להיות דבר כזה? אנחנו תמיד אומרים, חבל שזה לא כל יום קורה לכל עם ישראל ככה. השאלה היא איך זה קרה אז. מה הגיע אז שהפר פתאום לאיזה אני, כולם אני אחד? מה? בהושענות אנחנו אומרים, אני והוא הושיענה. אני והוא, וו, היי, וו. אני והוא הושיענה. מה זה אני והוא? אני והוא. זה לא והוא, וו, היי, וו, א', הוא. זה וו, היי, וו. אני והוא, או שאני והו, לא משנה. מה זה אני? מה אומרים פה? אז תדעו, שאני זה אחד משמותיו של בורא העולם. יש כל מיני צירופי שמות. כן, זה מושגים קבליים. יש כל מיני צירופי שמות.
זה כתוב בסידור, זה כבר היום, זה כבר לא קבולה, זה כבר ניגלה. יש שם עין בית. שם שמורכב מ-72 אותיות, צירוף של 72 אותיות. יש שם סמך גימל, 63 אותיות. יש שם בן, נון בית, 52 אותיות. יש שם ממהי, נקרא אסמב, אב, סג, מה, בן. יש שם בין ממהי אותיות. מי שאומר, אנא בכוח גדולת ימינך, תציר צורה, קבל רינה, תראו בסידורים, כתוב בצד. אנא בכוח. זאת אומרת, האותיות שמה כתוב. זה שם, זה צירופי שמות תפילת רבי יוחנן בן הקנה. זה תפילה שבעצם כל ראש מילה שמה, זה אות אחת משם בין ממבית אותיות. וזה קשור לממבית מסעות. זה מושגים, אנחנו לא מבינים בזה, אבל זה, בסידור זה כתוב. שני צירופים מתוך שם בן עין בית, זה אני והוא. זה יוצא משלושה פסוקים, שלפני קריאת ים סוף, לפני שהשם קורא את הים, אז בתורה כתוב שלושה פסוקים. וייסה ויבוא וית. ויסה, ויסה משה, ויבוא, וית משה ידו. שם שלושה פסוקים, וזה הולך צירוף של אות ראשונה מהפסוק הראשון, עם האות האחרונה מהפסוק השני, והאות הראשונה מהפסוק השלישי. אחר כך, האות השנייה מהפסוק הראשון, האות השנייה מהסוף מהפסוק השני, האות השנייה מההתחלה של הפסוק השלישי. הצירוף הראשון שמה זה, והוא, וו, אי, וו. הצירוף מספר 37, זה אני. אני זה אחד משמותיו של הבורא. אני. יש מקומות שכתוב שמה בסוד אני ועין. החוכמה היא מהעין תימצא. האינסוף, עין. עין זה אותיות אני. העין זה הבורא עולם זה הכי גבוה, ואני זה הכי למטה. זה אני. כן, זה העין, יש, הוא, אתה, אני. מתפרט לחמש. ככה זה פירוט של חמש. התחתון זה אני, למעלה זה עין. העני והעין זה בעצם... העני האמיתי שבתוך כל אחד מאיתנו. מה זה? מי זה העני הזה? זה אלוקי נשמה שנתת בי תאוריי. זה חלק אלוקה ממעל. חלק אלוקה ממעל. אותו חלק הוא מזוהה ב-100% אלוקי נשמה שנתת בי תאוריי. אין בה שום סוג, שום סיג, שום פגם. חלק אלוקה ממעל. היא דבוקה במקור. היא העתק הדבק כמו מאיפה שהיא הגיעה. אלוקי נשמה שנתת בי תאוריי. האני האמיתי שבתוך כל אחד מאיתנו, זה בסוד אני ועין. זה יצור ספירי. זה יצור אינסופי, טהור, קדוש. וכולנו מרגישים את זה. מרגישים את זה. איפה אנחנו מרגישים את זה? אמרתי לכם את זה כמה פעמים. קורה שבן אדם לפעמים מתנהג חד פעמי בצורה לא ראויה. אפילו זה יכול לקרוא אפילו בצורה שגרתית. נהג לא יפה. מגיע מישהו אומר לו, תגיד, אתה לא מתבייש? איך עשית דבר כזה? הבן אדם אומר, תשמע, תאמין לי, אל תראו אותי ככה. זה לא אני. אומר לו, מה זה לא אתה? במצלמה, רואים, זה אתה. זה אתה. אז זה לא אני. זה אתה. כי אדם מרגיש בתוך תוכו האני האמיתי שלו, זה לא, זה לא אני. האני האמיתי שלי זה לא זה. אז מי עשה את זה? זה היית אתה. יש לנו בתוכנו איזה אני מזויף. יש עוד איזה משהו שהולך איתנו כל הזמן, שהוא מייצר איזושהי זהות של אני. אני חושב לפעמים שזה אני. אבל זה לא אני האמיתי. האני האמיתי שלי, אלוקי נשמה שנתת בי תאוריי. משהו קדוש, משהו טהור לגמרי, נקי. ואנחנו לפעמים יכולים להרגיש בתוכנו את הקונפליקט הזה בין האני לאני. אני לא רוצה להתנהג בצורה מסוימת, אבל אני בסוף מתנהג ואני מתוסכל, אני לא מבין מה קורה איתי. אני... זה כמו פיצול אישיות כזה, משהו... אני כמו אישיות כפולה. אני... מי אני? אני אדם טוב או אדם רע? אני... מה קורה איתי? יש באמת שני אני... האני האמיתי, אלוקיי נשמה שם, תאוריי. יש איזה אני שנכנס בנו, אני מזויף. אמרו עליו על הלל הזקן, כשהיה שמח בשמחת בית השואבה, אמר כן, אם אני כאן, הכל כאן. מה הוא קבל אני, הלל?
אם אני פה, הכל פה. ואם איני כאן, מי כאן? מה זה אם אני כאן? אני כאן. אם בורא עולם נמצא, זה הכל. אין עוד חוץ מזה. שמחה בת השואבה, היו שואבים רוח הקודש. שמחה בת השואבה, אתם יודעים, היו רוקדים שם. במשנה כתוב, רק הצדיקים היו רוקדים. כל העם היו עומדים מסתכלים. אדם רגיל לא יכול לרקוד שם, מה אתה רוקד? משוגע, מה אתה עושה פה? צדיקים, שאצלהם אני, הוא. אמר הלל היה שמח, היה אומר, אם אני כאן, אם בורא עולם כאן, הכל כאן. אם בורא עולם לא כאן, כביכול מסיר את שכנתו מהמקום, זה מה שיש שם היום. ערבים, שואלים הלכו בו. אם אני כאן, הכל כאן, זה אני האמיתי. אמר רבי יבין, מה יקרא לא יהיה בך אל זר ולא תשתחווה לאל נחר? אנשים קוראים את זה בתורה ולא שמים לב. מה זה לא יהיה בך אל זר? מה זה בך? בך זה בתוכך. לא יהיה לך בבית, לא יהיה לך באוטו, לא יהיה לך, לא יודע, על השרשרת. מה זה לא יהיה בך? מה זה בתוך? שואל רבי יבין, איזהו אל זר שיש בגופו של אדם? מה זה לא יהיה בך אל זר? בך, בתוכך. מה יש בתוך אדם? הווה אומר, זה יצר הרע. יש מצב שלאדם, בתוך הבן אדם, יש עוד אני מזויף, משתלט עליו, יושב לו על שני פתחי הלב, אחד יצר טוב, אחד יצר הרע. היצר הרע, הוא מחבק את האדם, חיבוק דוב, אומר לו, אני זה אתה, אתה זה, אנחנו הולכים ביחד. והאדם פעמים מרגיש, על כל מיני דברים שלא בסדר אצלו, שהוא מרגיש שזה חלק ממנו, זה לא חלק ממך. זה יושב, זה רובץ אצלך, זה מזוהה איתך, אתה מרגיש שזה ממש אתה, אבל זה לא אתה. זה לא אתה. וכשמגיע הרגעים של משבר, אתה לא מבין איך עשית מה שעשית. מה זה איך עשית? זה אתה. זה לא אני האמיתי. יש לך אל זר שבתוכך. יש אני האמיתי. אלוקי הנשמה שנתת בי. היא מזוהה לגמרי עם בורא עולם. היא דבק איתו ביחד. הוא דבוקים בו. דבוקים בו. ויש לידו יושב אל זר. לא יהיה בך אל זר. בתוכך יושב עוד איזה משהו שאתה חושב שהוא אתה, זה לא אתה. תיזהר ממנו. אסור, תוציא אותו, תוציא אותו. לא יהיה בך אל זר, זה יצר הרע, זה... אדם מרגיש שזה הוא עצמו. לא יהיה בך אל זר. כשאדם דבוק בבורא, אז הוא בן חורין. מישהו יצבן אותו, הוא לא מתעצבן. הכל משמיים. מישהו עשה לו, מי יכול לעשות לו משהו? נגזר בשמיים, זה מה שצריך להיות, זה מה שיהיה. הוא לא כועס, הוא לא מתעצבן, הוא לא בלחץ כשהוא מפספס רמזור. יש שנייה, יש דקה, רגע ברור, בטוח, שבה אני אגיע מנקודה לנקודה, אני ארוויח את הרמזור הזה, אני תקע בבא. זה לא משנה. הוא עובד, הוא רגוע. כשאני והעין מחוברים, כל העולם לא, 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 כל הדבר הזה, כן, העולם הספור הזה, הרחבה מארץ מידה, כן? ארוכה מארץ מידה. המידה הזו, המספרים האלה, העולם שכל דבר תלוי בדבר, הכל נספר, זה ועוד זה ועוד זה יוצר את זה, זה ועוד זה ועוד זה יוצר את זה, זמן, מרחב, הכל זה מורכב מצירופים, צירופים, דברים שהם תלויים אחד בשני. אני הוא מעל כל זה. מישהו עם בורא עולם בדבק, הוא בן חורין לגמרי. יש יצור, יש אדם שהוא משולל אני. אין לו אני. מי זה? עבד כנעני. עבד כנעני הוא שייך לאדון, הוא רכוש של האדון. האדון קובע לו מה הוא איזה שעה יקום, מתי הוא הולך לישון, מה הוא יאכל, מה הוא יעשה, מה הוא לא יעשה, ידבר, ישתוק, הכל. אין אני. לעבד כנעני נמחק לו האני. אין לו אני. הוא משועבד לאני אחר, לבעל הבית שלו, הוא רכוש שלו, שייך לו. עבד כנעני. עבד כנעני מעיקר הדין, אין לו ייחוס. עבד כנעני, אין לו איסורי עריות. הוא יכול להתחתן עם אמא שלו, הוא יכול להתחתן עם הבת שלו, הוא יכול להתחתן עם אחותו. העריות, האיסור העריות היחיד שיש לעבד כנעני זה אשת איש. שזה לא בגללו, זה בגללה. היא אסורה. היא קשורה למישהו אחר. אבל כל דבר שלא קשור כי היא, אלא בגללו, מה שקשור אליו, הוא לא מחובר לשום דבר. אמא שלו ילדה אותו, אבל אמא שלו לא, היא לא של עצמה, והוא לא שלה, הוא של האדון. הוא מנותק משום, אין לו אני, רק מי שיש אני, אז הוא קשור למשהו.
אך עצמי ובשרי אתה. עבד כנעני אין לו אני, אין לו. הוא כל כולו כמו חפץ של האדון. עבד אין יחס. אנחנו היינו עבדים. עבדים היו אבותינו. לפרעה במצרים. ברולה מוציא אותנו מזה. אנחנו לא משועבדים לחומר. יצאנו במסלול להגיע למתן תורה. להיות אני בן חורים. להיות עובדי השם. משהו חדש. אז זה עד עכשיו דיברנו קצת על האני. יש פסוק בשיר השירי, בשיר השירים. אנשים אוהבים לפייט אותו, אבל לא שמים לב מה כתוב שם. אני ישנה וליבי ער. אני ישנה וליבי ער. זה תיאור של מה שקורה לנו. האני האמיתי שלנו הוא ישן. אנחנו לא מודעים אליו. אנחנו חושבים שגידו, תגיד לי, מי אתה? יש לי דברים טובים, יש לי דברים רעים. מה? באלוקי נשמה שנתת בי תאוריי, אתה אמרת בבוקר. איך אתה אומר ששמע דברים רעים? כי אדם מרגיש שהוא לא מזוהה עם האני הזה בכלל. הוא מזוהה עם האני המזויף שלו. אז הוא מתאר את עצמו כיצור כזה שיש בו גם מעלות, גם חסרונות. הוא ישר, הוא אומר, יש לי ככה, יש לי ככה. האני ישנה. אבל ליבי ער. ליבי ער זה מה שנקרא, אבל עמוק עמוק בפנים, האני הזה הוא עדיין בלב, עמוק עמוק בפנים הוא ער. הוא מפמפה, מדי פעם הוא נותן פולסים כאלה. לפעמים אפשר להרגיש את הפולסים שלו, שהאני האמיתי חי ביום כיפור, לפעמים גם בראש השנה. אדם שעובד נכון, תקופות כאלה, יכול פתאום להיות לרגע אחד או שני רגעים, להיות מזוהה לגמרי עם האני האמיתי שלו. הוא אומר, אני לא מבין, חייתי כל השנה, אני לא מכיר, אני לא כזה, אני לא רוצה להיות כזה, אני מואס בחיים כאלה. להרגיש את ה... אבל בדרך כלל, אני הזה, אני ישנו. ישן, חורב, ישן טוב. ליבי ער, זה לא שזה איננו, זה לא ישן. כן, זה לא מת, זה ישן. אבל בפנים, בפנים, בפנים זה קיים. זה מפמפם. ליבי ער. טוב, מי מאיר? מי אמור להעיר את האני האמיתי הזה? מישהו צריך להעיר אותו, לעורר אותו, ישן, הבן אדם ישן. איך אומר חובות הלבבות? אתה ישן לו, והוא ער לך. אתה ישן. אתה ישן, תעורר. אורו ישנים, מתרדמתכם, משנתכם, תעוררו, להקיצו, יאללה, לקום, להתעורר. התפקיד של מי זה לעורר את האני? האני ישן. מי מעורר אותנו? שופר. השופר של ראש השנה, אנחנו מתחילים כבר את כבר בחודש אלול, להתעורר. שופר הוא מעורר. שופר, אם תשימו לב, זה כלי שבכל המצוות שלו, הוא תמיד הוא מנגן לבד. גם אם יש לו בית המקדש, אז איתו ביחד, הם מפסיקים והוא מעריך. בסוף צריכים לשמוע שופר לבד, לא עם עוד משהו, יחידי. מרגישים פה את נקודת האני היחידני, שופר. שופר זה גם כלי, הוא בעצם כלי נגינה. אבל תבדקו אותי, בשום תזמורת בעולם אין שופרות. הוא לא מצטרף לכלים אחרים, אי אפשר לצרף אותו. יש לו מוזיקה משונה. זה מוזיקה של שופר. טון שאי אפשר להסתסק איתו במוזיקה. בשום תזמורת לא יגוונו אותה עם שופר. שופר הוא יחידני, הוא לבד. דבר כזה מעורר. השופר, כל שופר. השופר של ראש השנה, כן, הגמרא אומרת, שווה היובל לראש השנה לתקיעה. למדנו את זה. לומדים הלכות של תקיעת שופר מהשופר של יובל לשופר של ראש השנה. לומדים מראש השנה ליובל ומיובל לראש השנה. הלכות תקיעה. זה אותו שופר. השופר שאמור לעורר את הבן אדם, אורו ישנים, זה השופר של היובל. התקיעת שופר ביובל, כן, היובל עובר, מגיע יום הכיפורים, תוקעים בשופר, ואז, בתקיעת השופר, וקראתם דרור בארץ לכל יושביה. אחרי תקיעת השופר, ושבתם איש על אחוזתו ואיש על משפחתו תשובו. רק אחרי שהשופר תוקע, האני מתעורר. אפשר לחזור כל אחד הביתה. אז הדרור, וקראתם דרור. האני, המשועבד, עבד הוא משועבד. מי שמשועבד, אין לו אני.
ברגע שמגיע השופר ומעורר את האני האמיתי, העבדים משתחררים. עבד כנעני לא משתחרר, אין לו אני בכלל. אבל עבד עברי שיש לו אני, איך עבד עברי מגיע לשנת היובל? הוא היה אמור להשתחרר כבר בשמיטה. השנה 49 זה שמיטה, איך הוא לא ישתחרר בשמיטה? אם לא בזור, בקודמת, אבל ליובל איך הוא מגיע? עבד עברי עד השמיטה רק. שנה השביעית, הביתה. כי יש מצב שהעבד העברי אומר, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא לחופשי. הוא אומר, מתאים לי, החיים האלה שבלי אני, מתאים לי. להיות עם בוס. שהוא יגיד לי מה, כמה, איך ולמה. הוא יגיד לי. מתאים לי. אדם לא יכול למכר במכרת עבד. אדם שגנב, ואין לו איך לשלם, אין ברירה, אז מוכרים אותו לעבד עברי, וגם הלכות והלכות. לא מומלץ לקנות עבד עברי. הגמרא אומרת, מי שקונה עבד, קנה אדון לעצמו. זה מאוד קשה להעסיק עבד עברי. כי התנאים שלו, הם צריכים להיות זהים לתנאים של האדון שלו. תנאי ה... מה שהאדון מסוגל לעשות, גם העבד יעשה. לא משהו אחד יותר. אסור לתת לו עבודות שחורות. תנאי המחיה שלו זהים לאדון. עד כדי כך שהגמרא המשנה אומרת, אם אדם יש לו קר אחד, יש לו קרית. מי ישן איתה? העבד או האדון? אם האדון ישן עם הקרית הזאת, והעבד בלי הקרית, יוצא שהאדון יש לו תנאי מחיה משופרים, יותר מהעבד, אסור. אתה לא יכול לשון עם קרית, של העבד שלך העברי, אין קרית. אומרת המשנה, תן את העבד, את הקרית לעבד, אתה תשן בלי קרית. עבד עברי זה מתכונת כזאת, שבעצם לוקחים אדם, שידרדר הגיע לדיוטה תחתונה, עד שהוא פשט ידו בגזל. יהודי שהגיע למצב דיוטה התחתונה שהוא גונב. זה אומר שהוא לא מבין מה זה להיות יהודי. לוקחים אותו, סדרת חינוך עכשיו. עד שנת השמיטה אתה עכשיו אצל מישהו, עבד. עבד בתנאי לוקסוס של אדון. הוא אומר, אבל אני עבד, אני גנב. אבל אתה יהודי. אתה יודע מה זה להיות יהודי? יהודי? יהודי לא יכול להיות עבד. דירה ליד, בחדר ליד ישן עבד קנייני. זה משהו אחר. לעולם בהם תעבוד. אתה יהודי, זה סדרת חינוך כזו, עבד. והעבד הזה מגיע שנת השמיטה, והוא לא עמד את השיעור. דווקא מתאים לו. חיים טובים. אהבתי את אדוני, רוצה להישאר. והגישו אדוניו אל הדלת אוהל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצה ועבדו לעולם. הוא עבד לעולם. אומרת הגמרא בקידושין, מה זה לעולם? לעולם ועד? לא, לעולם בהם תעבודו, זה רק על גויים נאמר. יהודי אין דבר כזה, עד היובל. עד היובל, אין יותר מהיובל. מגיע שנת היובל, וקראתם דרו בארץ, כולם משתחררים. אין דבר כזה להיות עבד יותר מהיובל. ביובל נגמר, גם מי שרוצה להיות עבד, מאוהב בסיטואציה. אדוני נגמר, שנת היובל, הביתה. עכשיו אני אקרא לכם, קטע מהזוהר. חזל. מה זה לעבדו לעולם? אומר הזוהר. זה כתוב בארמית, אני מתרגם את זה ישר לעברית. אין עולם אלא עולמו של יובל, עד היובל. שזה שנת החמישים. וזה אומר הזוהר. כן, הזוהר אומר, זה חמישים. וזה אומר הזוהר, קריאת שמה. יובל, קריאת שמע, מה הקשר? שמעתם פעם דבר כזה? אבל זה רשב"י, ולא... דתמן ששם, בקריאת שמע, חפאי, חפאי אותיות, ערבית ושחרית. בקריאת שמע, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, יש 25 אותיות. ואנחנו מצווים לקרוא את זה בשוכבך וביקומך, כל יום פעמיים, בוקר ערב, בוקר ערב. שחרית וערבית, 25, 25, זה 50. קריאת שמה זה 50. טוב, מישהו יגיד, מה זה קשור אבל? בסדר, יצא לך 50, מה זה קשור? אומר הזוהר, זה 50 שערי בינה. אני לא יודע מה זה 50 שערי בינה. בינה. כל הסוגיה שאנחנו מדברים עליה זה נקרא סוגיה של בינה, ספירת בינה. פרצוף אימא זה נקרא. זה השמיני. הספירה השמינית מלמד. זה אוילומבי, זה יויבל, זה שופר, זה תשובה. הכל זה שמה. זה
כל הסוגיה זה הסוגיה הזאת. 50 שערי בינה, אומר הזוהר. מתי אדם מגיע לזה? אחרי שהוא מייחד, אחרי שמייחד בן אדם לקודש בריחו, שהוא עבד שלו. באתר דמייחד בעון ברנש לקודש בריחו, דאי הוא עבד אילי. בן אדם קורא קריאת שמה, מה הוא אומר? שמה ישראל השם לא כנו שם אחד. מה זה קריאת שמה? זה קבלת עול מלכות שמיים. אתה אומר, אני לא עבד, לא של ראש העיר, לא של ראש המדינה, לא של ראש העולם, לא של המשפחה שלי, לא של העיר שלי, לא של האופנה החדשה שיצאה, שתצא, שיצאה. אני לא קשור לשום דבר. אני מחובר אליו, מזוהה איתו, אלוקיי נשמה שנתת בי תאוריי, דבוק בבורא עולם. זה קבלת עול מלכות שמיים. אדם שאומר קריאת שמע פעמיים ביום ואומר את זה נכון, מבין מה הוא עושה פה, הוא בעצם, הוא הגיע אופ ליובל. הוא ביובל. הוא דבוק, האני שלו התעורר. קריאת שמע זה, אורו ישני משנתכם. הקיצו מתרדמתכם, להתעורר, קריאת שמע, מצווה דאורייתא, פעמיים ביום. שחרית וערבית, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. 25 אותיות פה, 25 פה, זה 50. זה מדלג על הכל ישר להידבק בבורא עולם. באותם רגעים האדם מייחד את עצמו עם בורא עולם. שום דבר, אין עוד מלבדו, אין שום דבר. הכל זה רק הוא. הכל הוא. אומר הזוהר, זה עולמו של יובל. ששם 50 אותיות לקריאת שמע. שאין שליח ציבור מוציא בהם ידי חובתו. כי אין להם פדיון על ידי אחרים. אומר הזוהר הקדוש הלכה למעשה. אנחנו יודעים 18, החזן יכול להוציא את השומעים. זה חזרת השץ במקור שלה. לא, אנשים לא ידעו להגיד תפילה בעל פה, אז השליח ציבור היה אומר, כולם אנו אמן, אמן, אמן. יוצאים כל התפילה מדין שומע כעונה, כמו קידוש שאנחנו עושים, ברכת המוציא בשבת. פעם גם ברכת המזון ככה היו עושים, הם כבר לא עושים, אנשים לא מכוונים. אבל אפשר לצאת בכל הברכות מדין שומע כעונה. אני מחויב, הוא מחויב, הוא יגיד, אני מקשיב, עונה אמן, מתכוון לצאת, הוא מתכוון להוציא אותי. זה כאילו אמרתי, שומע כעונה, כאילו אני בעצמי. אומר הזוהר, אולי גם קריאת שמע, מישהו יגיד קריאת שמע, אני אקשיב ואני אגיד אמן, ואני אצא דרך חובת קריאת שמע. אומר זוהר, אי אפשר. קריאת שמע אי אפשר לצאת להוציא שבחובה. למה? הוא אומר, אין לו פדיון על ידי אחרים. אי אפשר להוציא. שליח ציבור לא יכול להוציא על ידי אחרים. כי פה האני שלך מתחבר לבורא עולם. זה לא שמישהו יגיד. אתה צריך להגיד את זה. אתה צריך להגיד את זה. זה עבודה שלך. ולכן אומר הזוהר, שמע בכל לשון שאתה שומע. לא משנה באיזה שפה, אבל צריך לשמוע מה שאתה אומר. אתה. לא שמישהו אחד יגיד בשבילך. והוא אומר הזוהר, וזה מה שרמוז. וכאן הוא מביא פרקי אבות. גם כן, הלל היה אומר, עוד הפעם, אם אין אני לי, שימו לב, הלל אומר, אם אני כאן הקון כאן, זה הלל. עוד הפעם, אם אני. אם אין אני לי, מי לי. אומר הזוהר, וזה רמוז, אם אין אני לי, אם האני שלי לא מתפקד. אני לא מתפקד. אני מזוהה לגמרי מהאני המזויף שלי. מי לי, מה זה מי? מי זה מם יוד. מם יוד זה 50. מי ודאי עולמו של יובל? אדם שאני שלו, הוא רוצה להיות עבד. הוא מואב, אהבתי את אדוני, את אשתי טוב לו. עזב אותי, תן לי, לא רוצה לחשוב, אני רוצה לקום בבוקר, גדול לי, תלך לפה, תעשה לפה, עכשיו זה, עכשיו זה. סבבה, ככה טוב. אם אין אני לי, אתה לא רוצה לצאת מזה, איפה אני שלך? מי לי יבוא היובל מוציא אותך, אין יותר. כמה לא ידוע, אה? אומר הגוין, הגרא, כן? פחד אלוקים. אומר הגויים, תסתכלו במשניות במסכת ברכות. כשכתוב על קריאת שמע, כתוב בלשון רבים, מימתי קורין את שמע בערבית. לא מימתי קורא את שמע. קורין. שמע אי אפשר אחד קורא ומוציא את כולם. כולם קורים. מגיעים ל-18, בכל יום מתפלל 18. מתפלל, לא בכל יום מתפללים. רגע, המשניות הן כותבות באותו שטנץ. רבי כתב את זה, אותו דבר. בתפילה, אומר בלשון יחיד. למה יחיד? כי אחד אומר, כולם יוצאים את זה חובה. קריאת שמע זה לא ככה, זה לא אחד אומר, זה כולם אומרים, קוראים. מדויק המשניות. אתם רואים, רבי ידע קבלה.
ארוכה מארץ מידה ורחבה מני ים. יש מידה, הארץ יש לה מידה. מידה זה מם דלת ה' זה ממתת. זה שבע פעמים שבע. העולם זה מידה, העולם כובל אותנו. קרוצי חומר, אדם מרגיש את החומריות, האהבה שבנו, היא כובלת אותנו להרגלים, לחשקים, לדברים. אנחנו כמו עבדים, מי שמרגיש טוב את הגוף שלו, כן? אדם שאין לו שכל, רואה אוכל ומתלהב. אדם שיש לו שכל, הוא אומר, ריבונו של עולם, אני עכשיו, אני עובד אצל האוכל הזה, עכשיו אני צריך לשבת ולאכול גם. אי אפשר היה בלי אוכל, חיות את 120 בלי לאכול. תחשבו, אוכל זה שיעבוד שאין כדוגמתו. צריך לעבוד, להשיג כסף. אחר כך צריך עם הכסף ללכת לקנות. קנית לא נגמר הסיפור. תביא הבת, תסדר את זה במדפים. אחר כך צריך לבשל, אחר כך סדר את השולחן, אחר כך לאכול, אחרי זה כאבי בטן. העולם זה חתיכת שיעבוד. זה חתיכת שיעבוד. אדם שהוא תופס נכון את העולם, הוא אומר, אני עבד, עבד, משועבד לזה. זה הארץ, הארץ היא מידה. החמישים זה אחרי שבע פעמים שבע, זה המקסימום של המידה. העולם הזה זה עולם של שבע, בריאה שנבראה בשבעה ימים. גמרתם לספור שבע, יש משהו שהוא מעבר לזה. זה היום החמישים, זה ספירת העומר. ים. זה היובל. ספירת העומר מביאה אותנו אל מתן תורה. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. אדם שיודע לדבק בתורה, נדבק בבורא. דרך התורה, קודשא בריך הוא וישראל ואורייתא חד הוא. הוא מזוהה נכון עם האני שלו. הרמב״ם כותב את השמות של השבטים, איך הם כתובים על החושן ובאבני השוהם. והוא מחלק אותם, הוא כותב, למשל, יוסף כתוב יהוסף, בנימין כתוב מם בלי יוד. אומר הרמב״ם, סך הכל, זה 25 אותיות על כתף אחת, 25 על כתף שנייה. שמות כל השבטים, כל עם ישראל זה 50. זה משהו שהוא מעבר למידה. עם ישראל זה מעבר. ברית מילה זה יום השמיני, מעבר לשבע. תמיד זה הולך ככה. ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני ואת בניי, לא יצא חופשי. והגישו אדוניו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצה ועבדו לעולם. שכחתי שיש לי שתות. ברוך אתה אדינו, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברוי. הכל. כל, גמטריה, זה הכל. 50. כל. כל, דיברנו על זה. אומרת הגמרא, רבי שמעון ברבי, רבי שמעון, הבן של רבי, היה דורש את המקרא הזה כבין חומר, והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצה ועבדו לעולם. מה נשתנה דלת ומזוזה מכל כלים שבבית? למה לוקחים אותו אל הדלת ואל המזוזה? תקח אותו ליד הספרייה, ליד הספרים, תקח אותו ליד הכיור, לא יודע. מה יש בדלת? מה קרה שם? אומר הקדוש ברוך הוא, דלת ומזוזה שהיו עדים במצרים בשעה שפסחתי על המשקוף ועל שתי המזוזות, ואמרתי, כי לי בני ישראל עבדים, ולא עבדים לעבדים, והוצאתי מעבדות לחירות, והלך זה וקנה אדון לעצמו, ירצה בפניהם. אני אמרתי במצרים, כי לי בני ישראל עבדים. לי בני ישראל עבדים זה נאמר בפרשה שלנו, פרשת בהר. זה נאמר במתן תורה. בהר סיני למור, אמרנו, זה היה בהר סיני. זה לא נאמר ביציאת מצרים. איפה ביציאת מצרים יש פסוק, כי לי בני ישראל עבדים? כל דבר כזה. אנחנו אומרים את זה בהגדה של פסח. ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה. הקדוש ברוך הוא התגלה בליל הסדר, בכל עשרת המכות. בליל הסדר זה היה מה שיצאנו ליל הסדר, בחצות. בחצות הקדוש ברוך הוא יצא במצרים, והיכה כל בכור, וכל אלה מצרים אעשה שפטים. ועברתי בארץ מצרים, אומרת לנו ההגדה של פסח. זה ברייתא, זה תנאים. מי עברתי? מי זה העברתי הזה? מי זה? אני ולא מלאך. והכיתי כל בכור בארץ מצרים. אני ולא שרף. ובכל אלה מצרים מעשה שבטים. מי? אני ולא השליח. אני השם. אני הוא ולא אחר. ההגדה מדברת ברור.
התגלה שם אני, במכת בכורות, כולם ראו אני, אני. אתה שמת את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות, ובורא עולם פסח על המשקוף, אתה ראית אני, ראית אני. ואתה עכשיו צריך להיות מחובר אליו, ואתה הולך קונה אדון לעצמך, בוא בחזרה אל הדלת, בוא אל הדלת. אותה דלת, אתה לא שמעת מה היה בדלת. איפה היית כשעברתי על הדלת? זה במצרים. אני, הגדה שפצרה מפורשת. אני, אלא הבנו. לא אני ולא המלאך, אני ולא שרה, אני ולא השליח, אני השם, אני הוא ולא אחר. אתם יודעים כמה פעמים בתורה מוזכר יציאת מצרים, חוץ מהסיפור של יציאת מצרים. פסוקים כמו, אני השם אתכם שהוצאתי אתכם מארץ מצרים. כן? פסוקים כאלה. כמה פעמים מוזכר יציאת מצרים? 50 פעם. 50? כן. מצרים זה דבר שהוא תופס את כלל ישראל, לוקח את העני וקולה אותו. מצרים, כמו שאנחנו תמיד אנחנו אומרים, זה מיצר ים, אותיות מצרים. מיצר, סוגר על הים, על החמישים. מזה צריכים לצאת. יציאת מצרים זה בקריאת ים סוף, יוצאים. עוברים את הים, זהו. זה יציאת מצרים. זה חיבור לעני האמיתי. עכשיו הולכים למתן תורה, עכשיו הולכים. בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה, זו ספירת העומר. אני. והיה ביום ההוא. ועתיד לבוא. זה מאוד מרשים מה שיקרה שם. מצפים לזה. מה יקרה? ייתקע בשופר גדול. אנחנו תוקעים בשופר כל שנה, אבל זה שופר קטן. שופר שמעורר, אבל יבוא יום, יצא איזה שופר, שופרה זה שופרה. שופר גדול, זה לא סתם. יש שופר גדול. ובאו העובדים בארץ אשור, והנידחים בארץ מצרים. והשתחוו להשם בהר הקודש בירושלים. כשהשופר ייתקע, ייתקע בשופר גדול, יבואו שני, יחזרו. מי יחזור? העובדים בארץ אשור. ויש את הנידחים בארץ מצרים. יש עובדים ויש נידחים. עובד זה כמו, יש לכם אולי זיכרונות ילדות כאלה, אם זה קרה לכם פעם ומסתום איזה קרה. ואם לא, אתם בטח ראיתם את זה. לפעמים ילד עוזב את היד של אמא, פתאום הוא לא רואה אותה. פתאום הילד הוא יודע שיש לו אמא, והוא יודע שהוא נאבד. זה עניין של הרגע, הוא מתחיל לבכות. הוא יודע שהוא אבוד. הוא איבד את הנקודה, הוא שייך למשהו והוא נאבד. יש נידח. נידח זה בן אדם שהוא כבר, איפה שהוא נמצא, הוא אפילו לא יודע שהוא אבוד. הוא חושב שהוא במקום הנכון. אשור זה בחינה כזאת של עובדים. זה מה שקורה היום. יש בחינה של מצרים, זה גם קורה היום. גם יש כאלה אנשים שהם אפילו לא יודעים שהם אבודים. נדחו. הם כאילו אינם. לא בעניין בכלל. מה זה אשור ומה זה מצרים? מצרים שיאבדה את הבן אדם, היא אמרה לו, אתה שייך לפרעה, אין לך אני. כמו להבדיל, כמו עבד כנעני. הוא רכוש, הוא לא שייך לעצמו, הוא רכוש של האדון. למי שאין רכוש, מי שהוא רכוש של מישהו, אין לו רכוש מעצמו. כי מה שקנה עבד, קנה רבו. זה עבד. אשור, מה הם עשו? הגמרא מספרת. בא יהודה גר המוני לפניהם בבית המדרש. אמר להם, זה מסכת ברכות, יש פה מומחים למסכת ברכות. אמר להם, מה אני לבוא בקהל? הגיע יהודה גר המוני, שאל, אני התגיירתי. הוא המוני. הוא אומר, אבל אני התגיירתי. הוא יהודי לכל דבר בעניין. ודאי. אבל בתורה כתוב, לא יבוא המוני ומואבי בקהל השם. כוונה היא, אי אפשר להתחתן איתו. יהודי רגיל לא יכול להתחתן עם אחד כזה. הוא יהודי כמו, להבדיל או שלא, כמו ממזר. הוא יהודי ממזר, הוא, כן, כתוב שממזר תלמיד חכם, יותר חשוב מכהן גדול שיצא מבית קודשי הקודשים, עם הארץ. הוא יהודי גמור, אבל אסור להתחתן איתו. הוא שאל, אני יכול להתחתן עם יהודייה? אמר לו רבן גמליאל, אסור אתה לבוא בקהל. אתה המוני, אתה אומר שאתה המוני.
המוני אסור, מה אפשר לעשות? אמר לו רבי יהושע, מותר אתה לבוא בקהל. אמר לו רבן גמליאל, אבל לא כבר נאמר לו, יבוא המוני ומואבי בקהל השם. אמר לו רבי יהושע, וכי המון ומואב במקומן הם יושבים? כבר עלה סנחריב מלך אשור ובלבל את כל האומות. שנאמר, ואסיר גבולות עמים, ואתה יודע מה שעושה, לא משנה, פסוקים. סנחריב הגיע ובלבל את כל משפחת העמים, לקח את אל לעבר לשם, את אל לעבר לשם, הוא בלבל. בלבל האנשים, בלבל. אנשים, היום גוי, הוא לא יכול להגיד לפני אפילו 1,000 שנה, ודאי לו 2,000, ודאי לו 3,000 שנה. מאיפה הוא? כל העולם נהיה משמש אחד גדול. אתה לא יודע מי המלכים, מי המונים, מי מואבים, אי אפשר לדעת שום דבר. הכל מעורבב, הכל מעורבב, בלבל. אשור, מה היא לקחה לאנשים? את המשפחה, את העם, עם ועם, משפחה ומשפחה. אין כבר את הייחודיות, הם מעורבבים, הם מעורבבים, זה משמש אחד גדול. ובאו העובדים בארץ אשור הנדחים בארץ מצרים, זה השופר מעורר. ושבתם איש אל אחוזתו ואיש אל משפחתו תשובו. לעבד אין אחוזה. ומי שאשור הצליח לבלבל אותו והוא שכח מי הוא, אז הוא ישוב אל משפחתו. היובל מסתיים בתקיעת שופר. גם כל ההיסטוריה בסוף, ביום ההוא, התקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור והנדחים בארץ מצרים. הגמרא מספרת גם כמסרת ברכות. על רבי אלכסנדרי, אמרו עליו, על רבי אלכסנדרי, שאחרי שבאת דמצא ליום ארוכי, אחרי שהוא היה מתפלל, תפילת 18, כשאנחנו אומרים לו כאן יצור, הוא היה לו משהו תפילה אחרת מיוחדת שלו. מה הוא היה אומר? ריבון העולמים, גלוי וידוע לפניך שרצוננו לעשות רצונך. הוא דיבר על העני הזה. ריבון שלום, אתה יודע שאני בפנים, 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 אני כל כך רוצה להיות צדיק. אני כל כך רוצה להיות איתך, רק איתך, בלי שום דבר אחר. בלי שום אל זר, לא יהיה בך אל זר, אני לא רוצה אל זר שבתוכי. אתה דבוק אליך. ואתה יודע את זה שאני, שרצוננו לעשות רצוננו. אתה יודע את זה. זה כל אחד יכול להרגיש את זה על עצמו. את המילים האלה, רצוננו לעשות רצוננו. רק מה? ומי מעכב? ככה אמר רבי אלכסנדרי. אז בכל אופן, נו, אני רוצה, אבל זה לא יוצא. מה הבעיה? מה מעכב? למה זה לא עובד? שאור שבעיסה ושיעבוד מלכויות. שיעבוד מלכויות, שיעבוד, שיעבוד, השיעבוד לוקח לי את העני, משעבד אותי. כשמשעבדים אותי, אין לי עני. יש משהו שמשתלט עליי. שיעבוד, זה כמו המצרים. הדבר השני זה שאור. מה זה שאור? שאור, לוקחים קמח, יש לו צורה, ולוקחים מים, יש להם צורה. ומערבבים אותם ביחד, ורואים, קמח ומים מעובבים. שופכים בפנים קצת שאור, שמרים, תבוא אחרי שעה, אתה לא מכיר, פנים חדשות באו לכאן. תשתש את המציאות, זה משהו אחר. שאור שבעיסה, שאור זה אותיות אשור. שאור שבעיסה. אשור בלבל את העולם. העולם איבד את עצמו, כבר לא שייכים לשום דבר. מה שהיה כבר לא היה אחר כך. הכל השתנה. אומר רב אלכסנדרי, יש שתי בעיות. שעבדים אותי, המציאות משעבד אותי, ומבלבלים אותי גם. שאור שבעיסה ושעבוד מלכויות. ירצו מלפניך שתצילנו מידם, ונשוב לעשות חוקי רצונך בלבב שלם, להיות מחוברים אל הליבי ער, כי אני ישנה. אבל אני רוצה שהעני יתעורר. ככה היה מתפלל. לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה. זה פסוק ביהושע. לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה. בפסוק הזה בעצם כתוב שאסור יום אחד שבלי שהתורה תהיה בפה שלנו. לא ימוש, כל הזמן שזה יהיה. כמה? והגית בו יומם ולילה. אומרים חז"ל, בפסוק הזה כתוב לשיעור מינימום ומקסימום. מינימום זה שלא יעבור יום בלי תורה. משהו. כמה צריך? הכי הרבה? כל היום. והגית בו יומם ולילה. בלי הפסקה, בלי הפסקה, בלי הפסקה, בלי הפסקה. אבל זה המקסימום. מינימום שלא יהיה יום בלי כלום. משהו חייב להיות. אומרת הגמרא. אמר רבי יוחנן משום רשב"י.
אפילו לא קרא אדם, כן? זה רשב"י, אתם מכירים, זה רשב"י, זה מהזוהר. אפילו לא קרא אדם, אלא קריאת שמע שחרית וערבית, קיים לו ימוש. כתוב לו ימוש, ספר התורה הזה מפיך. אדם שקורא קריאת שמע, אמר שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, בוקר. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ערב, קיים לו ימוש. הוא לא קיים והגית בו יום ולילה, כי הוא רק עשה את המינימום, זאת המקסימום, אבל את המינימום יש לו. אומרת הגמרא, ודבר זה, אמר רבי, רבי יוחנן מוסיף, ודבר זה אסור לאומרו בפני עמי הארץ. אסור להגיד זה בפני עמי הארצות. רש"י אומר, למה לא להגיד להם את זה? כי אז הוא יגיד, אז למה בשמה ללמוד? זה המינימום, די, טוב לי ככה. קריאת שמע בוקר, ערב, שלום, נגמר. אומר רש"י שלו יאמר בקריאת שמע סגי מספיק, ולא ירגיל בניו לתלמוד תורה, יגיד שמע שלח אותם לישיבה, שיגידו קריאת שמע מספיק. רבא אמר, מצווה לא אומרו בפני עמי הארץ. לא צריך להגיד להם את תוכחת מגולה, להגיד להם. יגידו להם, אומר רש"י, משום קריאת שמע נוטל שכר כל כך גדול, רק על שתי פסוקים, בוקר וערב, תראה כמה שכר אתה מקבל. אם תשלח את הילד שלך לישיבה, בכלל, תעשה לעם הארץ חשק. טוב. אבל אתם יודעים מה שכתוב כאן? לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. קיבלנו, יצאנו ממצרים, 49 יום, בקענו את המידה הזאת והגענו אל הים, אל המתן תורה. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. תן לי מינימום של תורה, הכי מינימום ביום, מינימום. קריאת שמע פעמיים, זה 50. אמרת קריאת שמע, כשאתה באת לבורא עולם, האני שלך דבוק באני האמיתי. זה המינימום. מקסימום זה להגות בזה וללמוד, זה אין סוף. בלי הרחבות עד אין סוף. אבל זה המינימום, פחות מזה, אתה עבד, אתה לא אני, לעבד אין אני. אז קריאת שמע זה מעגל ראשון הכי מינימלי של מתן תורה. יש ספירת העומר, זה פעם בשנה עושים 49 יום מהלך, מליל הסדר עד מתן תורה. בגדול. פעם ב-49 שנה זה מחזור גדול, של אותו עניין, של אותו עניין, אותו העניין בדיוק. אל תשכחו שהתורה שיש לנו, היא לא נתנה, יש לנו מתן תורה שהיה בחג השבועות, אבל עם ישראל הפר את הברית הזאת. ואז משה רבנו עלה להר וירד עם לוחות שניות מתי? ביום הכיפורים. יום הכיפורים זה התורה שאנחנו מכירים, זה התורה של יום הכיפורים. זה הותקעתם ש... ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארציכם. זה יום הכיפורים. זו שאלה של... כן, וזה תשובה, תשובה, לא מעבד, תשובה, זה בין, הכל זה הסוגיה הזאת של יובל, זה הרחבות. זה ים שאין לו סוף, אני גם לא מבין בדברים האלה. אבל זה ים שאין לו סוף, אבל הכל אותה סוגיה. קראנו בהר, וקראנו בחוקותיי. בחוקותיי זה כללות. כמה כללות יש בחוקותיי? אז היה ילקוט שמון, נמצא בחזל, כמה מקומות. בחוקותיי יש 49 כללות. ממתת. זאת אומרת, יש לנו 49, כן, כמו שבמצרים, ממתת שערי טומאה, ויש לנו כנגד זה ממתת של קדושה שמגיע אל ה-50, אל הנון. כשאדם שקוע בתוך הממתת של הטומאה, יש ממתת כללות. ממתת כללות. אם אתם זוכרים, דיברנו בשיעורים על המילה ברך. ברכה זה בעצם זה הריבוי, הריבוי, הריבוי. כשמתחברים לבורא עולם שהוא מקור הברכות, אז הברכה בתוך עולם של מידה, הברכה מתרבה, דברים מתרבים. איך זה יכול להיות? זה עולם של... דברים יכולים להתרבות, יש ברכה. ברכה בעיסה. ברכה. אתם יודעים שאין הברכה שורה אלא בדבר הסמוי מן העין. אין הברכה שורה בדבר המדוד, המנוי והספור. ספרת את זה? הכנסת את זה לארץ מידה, למידה, מידה זה כללה, חביבי, נגמר הסיפור. פה כבר ברכה לא תהיה. אתה רוצה ברכה? סמוי מן העין. יכול לחוב בזה ברכה. במשנה תורה, משנה תורה זה משנה, משנה זה כפול. לחם משנה. משנה תורה זה כפול. 49 ועוד 49, 98. במשנה תורה יש 100 כללות, חסר 2. 98 כללות. ממתת, ממתת. כשבן אדם, חוץ מהממתת שערי טומאה שלו, הוא לוקח גם את הממתת שערי קדושה והוא משבש אותם, הורס אותם.
ממתת, ממתת, אז הוא מייצר 49 כללות. 98 כללות, זה 49 ועוד 49. זה הכפלה. אבל זה הכללה, כללה שרויה בממתת. בממתת. הטומאה, השורש שלה זה תם, תת-מם. תת-מם זה ממתת. טומאה זה אטום. טהור, כן? כמעשה לבנת הספיר, וכעצם השמיים לטוהר. כל היה, הם ראו, ראו מראות, כל היה שם, בלי גבול, טוהר. טהור, כן, טוהר, צוהר, זה מתמראה על נקי, צהריים, כשיש הרבה שמש. ככה הרש"ר אומר, זה אותו שורש, אותו מקור. טהור זה בלי גבול, טמא זה אטום, דבר אטום. הטומאה זה מקביל. טומאה זה השורש שלה, זה תת מם, זה ממתת, זה מידה. זה עוצר. צריכים לבקוע את זה אל החמישים, קצת החוצה. אז יש לנו מחזוריות, מחזוריות. כל יום בוקר וערב. כל יום בוקר וערב. לא ימו ספר התורה הזה, קיבלתם תורה בחג השבועות, חג ביום כיפור, קיבלתם תורה. להיות אחוז בה, וקראתם דור בארץ. תשחרר את העני האמיתי, תזדהה איתו, תצא מהעני המזויף. זה העני ששולל את העני האמיתי. אתה צריך להיות בן חורין, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. המינימום זה קריאת שמע פעמיים ביום, שבהם אתה מקבל אור מלכות שמיים. אתה עוזב את כל ההבלים, האני מזדהה עם האני. אלוקיי נשמה שנתת בי טהוריי. פעם בשנה זה סוגיה רחבה, ליל הסדר, למחרת השבת, סופרים לכם, סופרים יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום, עד שמגיעים. אל התורה אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה, יש תקיעת שופר, ההר, תקיעת שופר בהר. מעורר את העני, חג השבועות. כשבית המקדש היה, היה גם יובל, 49 שנה, מגיעים שנת ה-50, עוד הרחבה של, וקראתם דרור בארץ לכל יושביה, הכל חוזר ושבתם, איש של אחוזתו ואיש של משפחתו תשוב.